שלום, תודה שחזרתם אליי. אנחנו ממשיכים עם התיאוריה של העתקות לינאריות, והפעם הגרעין של העתקה. בואו נתחיל. נזכר בהגדרה, v ו-u שני מרכבים וקטוריים מעל אותו שדה f. פונקציה t מביא ל-u נקראת העתקה לינארית, אם t של u ועוד v שווה t u ועוד t v, וגם t של Alpha u שווה לאלפא t u. מה עוד ראינו? ראינו גם שהעתקה לינארית t מביא ל-v נקראת אופרטור לינארי, וראינו גם שאם t העתקה ליניארית, שאנחנו כבר יודעים שהיא לינארית, בהכרח t של 0 שווה ל-0, כלומר 0v תמיד עובר ל-0u, וגם t של מינוס v שווה למינוס t, והנגדי של v עובר לנגדי של התמונה של v. שימו לב, מרגע זה ואילך כל ההעתקות שלנו יהיו לינאריות. אנחנו נמצאים בקורס אלגברה לינארית, באלגברה לינארית אנחנו מתעניינים רק בהעתקות של לינאריות. לכן כל הדוגמאות שאנחנו בוחרים, מראש אנחנו בוחרים העתקות לינאריות ואנחנו לא מוכיחים שהעתקות הן לינאריות. אנחנו מצהירים שלהם, שהן לינאריות ואתם תבדקו את זה לבד. מה נעשה בשיעור הזה? בשיעור הזה אנחנו נכיר קבוצה שנקראת הגרעין של T. בואו נראה מה זה. הנה ההגדרה. v ו-u מרחבים וקטורים מעל אותו שדה f, ו-t מ-v ל-u לינארית. תמיד נתונה לנו העתקה לינארית. עכשיו נגדיר מושג. הגרעין של t הוא אוסף כל הוקטורים ב-v, אשר t שולחת ל-0 של u. זו הייתה הגדרה מילולית. תכף נראה את זה מתמטית. איך קוראים לגרעין? איך מסמנים אותו? אנחנו מסמנים אותו קר t קר T מהמילה קרנל, קרנל של T, בקיצור קר T. אז כמובן, מה זה האוסף הזה? כל ה vים ב-V כך ש-T של V שווה ל-0. כל הוקטורים ב-V ש-T שולחת ל-0 של U. כמובן שזו תת קבוצה של V. אנחנו יודעים שהאוסף הזה הוא לא ריק, הרגע בתזכורת אמרנו, מי תמיד עובר לאפס של U? נכון, אפס של V. T של אפס שווה לאפס, לכן האפס של V תמיד יימצא בגרעין של T. בואו נראה דוגמה. נסתכל על ההעתקה הלינארית T מ-R2 ל-R3, שמוגדרת על ידי הנוסחה T של AB שווה 2a,a,0. פסיק פסיק וקטור מ-R2 שעובר לוקטור ב-R3. כאמור, אנחנו לא נבדוק שהעתקה היא ליניארית, תעשו את זה בתור תרגיל לעצמכם. אנחנו נשתמש בעובדה שהעתקה היא ליניארית. אנחנו כבר בדקנו וזה עובד. אז תסתכלו, קודם בואו נראה את מה שכבר ראינו. מה זה T של 0, 0? נכון, 2 כפול 0, פסיק 0, פסיק פסיק 0, וזה 0, 0, 0. ה-0 של R2 אכן עבר ל-0 של R3. לא מפתיע. אבל המשמעות היא כמובן ש-0,0 שייך לגרעין של t. בואו נראה עוד וקטור. t של 1,0 זה 2,1,0, תציבו בנוסחה. זה לא 0, מה זה אומר? נכון, ש-1,0 לא שייך לגרעין של t, אבל מה זה t של 0,1? t של 0,1 כן שווה ל-0. שוב, תציבו בנוסחה. מה זה אומר? נכון, ש-0,1 שייך לגרעין של t. למעשה, אם תסתכלו טוב, כל וקטור מהצורה 0B שנפעיל עליו T, נקבל 0,0,0. מסקנה, כל הוקטורים מהצורה 0B שייכים לגרעין של T. הנה משפט, משהו לגבי הגרעין. V ו-U מרחבים וקטורים מעל אותו שדה F, T מביא ל-U העתקה לינארית. ככה יתחיל כמעט כל משפט והגדרה בפרק הזה. אז קר T הוא תת מרחב של V. כלומר, הגרעין אוסף כל הוקטורים שהולכים לאפס, שזו קבוצה שאף פעם היא לא ריקה, היא לא סתם אוסף, היא תת מרחב וקטורי. איזה כיף לנו. למה? כי אנחנו יודעים הרבה מאוד תיאוריה על תתי מרחבים, וכל התיאוריה שאנחנו מכירים על תת מרחב תהיה נכונה גם עבור הגרעין של T. בואו נוכיח את המשפט. אנחנו נוכיח באמצעות התכונות א' וב' תגיים של תת מרחב. זוכרים מה היה א' וב' תגיים? א' היה שהקבוצה היא לא ריקה, את זה כבר ראינו, וב' תגיים היה איחוד של סגירות לחיבור ושל כפל בסקלר. נעשה את זה ביחד, כי זה לא כל כך מסובך. אז הנה, כאמור, קרטי לא קבוצה ריקה, את זה כבר ראינו. t של 0 שווה ל-0, כלומר 0 של v שייך לקר-t. הקבוצה בוודאות לא קבוצה ריקה. עכשיו נראה את בית תגיים. ניקח שני וקטורים, u ו-v בגרעין. מאחר והם בגרעין, אני כבר יודעת, t של u שווה 0, t של v שווה 0. עכשיו ניקח גם שני סקלרים, אלפא ובטא. מה אנחנו רוצים להראות, זוכרים? סגירות לכפל בסקלר, לחיבור וכפל בסקלר ביחד. כלומר, נרצה להראות שאלפא U ועוד בטא V גם הוא נמצא בגרעין. אז בואו נעשה את זה. T של אלפא U ועוד בטא V שווה. נשתמש בליניאריות של T. אנחנו מפרידים לסכום של שניים. נקבל T של אלפא U ועוד T של בטא V. שוב נשתמש בליניאריות, תוצאת השכלה. זה אלפא טו ועוד בטא טו. עכשיו נציב את מה שאנחנו יודעים על t u וt t של u שווה 0 ו-T של v שווה 0. נציב פה, נקבל Alpha כפול 0 ועוד Beta כפול 0, שזה 0. קיבלנו t של Alpha u ועוד Beta v שווה ל-0. מה זה אומר? נכון, ש-Alpha u ועוד Beta v שייך לגרעין של t. וקיבלנו תת מרחב, שתי התכונות מתקיימות, וסיימנו להוכיח את המשפט. בואו נראה עוד דוגמה. t מהמטריצות n על n למטריצות n על n הממשיות. אנחנו מגדירים העתקה לינארית, שוב, תבדקו לבד, t של a שווה ל-a ועוד a,t. כלומר, לוקחים מטריצה, משחלפים, מחברים את השתיים, וזו התמונה שנקבל. מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים למצוא כמובן את קר t. אז מה אנחנו יודעים? לפי הגדרת הגרעין וההגדרה של ההעתקה, מתקיים. בואו נעשה את כל הדברים ביחד. t של a שווה a שייך לגרעין, אם ורק אם t של a שווה ל-0. זה קורה אם ורק אם a ועוד a t שווה 0, t של a שווה 0, פירושו a ועוד a t שווה ל-0. רגע, וזה קורה אם ורק אם, תעבירו אגפים. A שווה למינוס A,T. A שווה למינוס A,T, זוכרים איזה מין מטריצות אלה? זה קורה אם ורק אם A היא אנטי-סימטרית. שימו לב שיש לנו פה אם ורק אם. מה שאומר אם כך שהגרעין של T הוא מרחב המטריצות האנטי-סימטריות. אנחנו כבר יודעים שהגרעין הוא תת-מרחב. לכן זה לא סתם המטריצות האנטי-סימטריות, מרחב המטריצות האנטי-סימטריות. והנה לכם עוד דוגמה. d מ-rnx ל-rnx. זוכרים? d היה אופרטור הגזירה. למה אופרטור? כי אני משתמשת פה ב-rn ל-rn. לכן זה אופרטור הגזירה, וכבר ראינו שהוא אופרטור לינארי. d של px שווה ל X. ככה זה הוגדר. שוב, רוצים למצוא את הגרעין. מה יהיה הגרעין? בואו נעשה את אותו תהליך שעשינו קודם. לפי ההגדרות אנחנו מקבלים, p של x שייך לגרעין, אם ורק אם d של px שווה ל-0. אבל זה קורה אם ורק אם ptג של x שווה ל-0. כי d של px זה ptג. רגע, ptג x שווה ל-0, זה קורה אם ורק אם px שווה ל-c, לאיזשהו קבוע, אז הנגזרת היא 0. וזה קורה אם ורק אם p של x זו פונקציה קבועה, פולינום ממעלה 0. ולכן הגרעין של t הוא מרחב הפולינומים ממעלה 0. הנה, הצלחנו למצוא את הגרעין ותמיד קיבלנו תת מרחב, בדיוק כמו שהמשפט אומר לנו. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא להמשך התיאוריה.